השיר הבא נקרא בוא להציל את הזוגיות שלך בצימר בצפון. שנייה רגע של שקט, לפני שנה בדיוק, ה-CD רום של יונתן התקלקל והייתי שמח אם נאחל את זה. למה אתה חייב להחזיר אותי? שנייה רגע, אבל זה בשבילך. זה לא נעים. אם אפשר 10 שניות של זממה בשביל ה-CD רום כפול 32 שיונתן שהתקלקל, זה נורא יעזור. תן 4 לתוך ה-10 האלה. שקט 10 שניות. יאי, קרוס, צרוב. אני רוצה להזמין את הבן אדם ששכב איתי הכי הרבה פעמים למרות שאני סטרייט, טל מרקוס. ובשביל השיר הזה יש לנו אורח אולי מחלוצי הגנגסטר ראפ בישראל, גיבור אישי שלי, בן אדם שתמיד יש על הגוף, כן, פרפרות, 100% קופנאות.